תגיד שלא מורשה. אני לא מרשה לה. מה, אני תעשה לי עכשיו? אמיכי לא מורשה לי. למה? זה לא משדרים את זה בכלל, מה אתה יגיד? לא מורשה לה, דפלי. עשי. אמיכי לא מורשה. אמיכי יבוא, יגידו, אני אצא עם פלצנית. זה כבר בטוח, תודה. זה אם יגידו לך, אם תרצה או לא תרצה. ביי, מה אודי? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני אגיד? ילד אלת יוצא עם פלצנית מרצליה. מה, תעשי והיא תעשי גם. קודם שהיא תעשה. אני אדרוש מאורנה, אני אדרוש תוך מאורנה פליץ לא על הראש. תעיפו אותו, תכנסו בו עכשיו אחרי מה שהוא עושה. שחרור עצמי. וואלה, שאתם לא מפליצות, אתם מגבירו את השוביניזם. נכון. אתם מגבירו את השוביניזם. נכון, אתם מעצימות שחרור עצמי. למה שגם אתם יכולות? ומקטינות את עצמכם, באמת. וואלה. יש שחרור, תשחררי. תראי שאין... וואי, מריחים את זה עד לפה, דן, מה? יאו, דן, אתה הדבר הכי... מה, אתה כבש? מה, אתה כבש? איזה... תרביץ לו. איזה בן אדם מגעיל. זה הקפה ג'ווה, זה שאתה מאוכל, איך קולו? אותי להרביץ לך. הג'ווה פונטו, איך קולו? מה רוצה שעשה לי? מה רוצה שעשה לי? אני אגיד להרחיק אותו, מה מסבבה? איך קולו לדבר על מה שאתה אוכל? הג'ווה פונטו? אה? הג'ווה פונטו? פאונדי קייז'ו. פאונדי קייז'ו. אח גדול, סגור אחי חזק. תרגיש חופשי! אתה צודק, מימו. זה ממש בזה שער, לא? חופשי, אתם בבית! שתיים כולם עושות? אה, זה פשוטה! זה פשוטה, אימא עושה! לא? חיים? תפליץ! אה? למה, זה מצחיק? תפליץ! ואיך זה נראה מפה? הרומן האמיתי של הבית! יש לו מהיום... די לטרור! די לטרור! יש לו מהיום סצנות הומואירוטיות, וואלה, אף אחד כבר לא יאשים אותנו. אתה יודע איך זה היה נראה מפה? איזה יופי. אתה יודע איך שאני מפליצה בעלמה? אם ארץ טל אומר לך, שמי, שאני, אם את מפליצה עכשיו, את לא מומת להדרך. והעלמה מחרבנת על השפה. היי, דופקת לו קקה על השפה. מחרבנת על השפה. אומרים לה, את מגיע... את זה תכן עכשיו, אם שאני אחריך, וגם אור בוא. אשתות שתה לי את היום לפני שאני נמאס לי שיש לי שתה. למה, קצה מחר? קק, יש לי מריח טוב לידו. איפה אורנה נדבר איתה רגע? איזה בתי. איך מוציאים משפליץ? אני לא יודע איך... אני לא יודע באיזה גישה אני צריך לבוא אליה, אה? איך מוציאים משפליץ? אני לא יודע... אוי, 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 בסדר? אתה בפי בשיניים? כן, בוא רגע. מה אתה אומר? אני פה עכשיו. אני פה, אין לי בעיה, אני פה. אתה מפליץ אבל. אני פה, אין לי בעיה, פה במיטה אין לי בעיה. נו, תפרק אותו. בואי, אני תקפוץ בברדה. הוא רוצה לראות אותו אלים. רגע, שנייה, חמימה, שנייה. שנייה, זה אלבום לקקי. נו, זה חמימה בן ערובה שלי. תגמור אותו. חמימה בן ערובה. אביך, נעצור, אביך, תעצור. אני גם פה בעסקה, עצור. עצור, עצור, הוא עשה לי תרגיל הריחו. עצור, עשה לי תרגיל הריחו. אני אשחרר אותך, חמימה. אני אשחרר אותך. אין, אבל זה בעיה, אבל אתה מבין? חמימו, תן אותה. תן אותה, חמימו. אין לי. חמימו, מה הלכת משם? אין לי, אין לי. אבל על הפנים. אל תיתנו לו לקום, אל תיתנו לו. זהו, הוא לא יקום, הוא לא יקום. לחתי אותו, חיים. נעול? נעול. אתה נעול? שנייה, אבא. שנייה, חיים. רגע. יואו. תשמע, זה סכנה, זה סכנה. אה, תביא סמיכה. סמיכה. תביא סמיכה, זרי. וואו! תנהל לי אותו. מאמי, בואי, תנהל לי אותו. תנהל לי אותו. תנהל לי אותו. אביר, הייתה לעצמך, אני לא מריח. שנייה. אני בכל תופס איתי את המחיים. קראת אותו? ניסיתי, אחי. יצא לי כמעט קקי. איך סביחה, איך להתקלח מיד? לא, לא יעשה לו כלום. לא, תירגעי. וואי, איך הצחקת אותי מכל ששפכתי עלייך מים. אני פצצתי את הפה עם הבואים הזה. כן, הוא נתן לך פצצה לפנים, אני קלעתי. מכאן. וואו, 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 פחדתי שבאת לך שן. חמימה, אם אשה הייתה פה, הייתה נותן לה, הייתה מבקש ממנה שצריך... אשה הייתה אמרת לי לא לשבור. אה? אשה הייתה אמרת לי לא לשבור. מי מדבר איתך? זהו, כבר עברה המשימה. מה? לא, מדבר על הנודים. שאלה אם הייתה מתבטאת פה. מי הייתה באה לידי ביטוי, אה? נזלגה, נזלגה? כן. לא צריך לי. עתיגה. יפה. אני לא יודע, אני אגע בעצמך.
מה הבעיה? מה זה המבט? איך חיים? מה עושה? נתן עכשיו קטנה. נדן. זה היה שלו? כן. דן, דן נתן. חוצפן והפרצוף שלי מאחורי הזה שלו. דן! אבל לחיים אני לא יכול להרביץ ממי. לדן אני יכול. לא, אתה לא קופץ. מה פתאום, אחי, אני שבתי איך שקרה שתי שיניים. אז מה אתה אומר, מהפינה של המיטה, אני קופץ עליך למעיין? לא, אתה לא קופץ בכלל, נו, אתה יכול ליפול, אתה לא קופץ. כולם יכולים ליפול, מאמי. בסדר, אתה לא קופץ, גם אני לא קופץ. אבל אני, את יודעת מה נכתב עליי? בסדר, גם אני לא קופץ. השיר נופל וקם זה עליי. בסדר, לא, אתה לא קופץ. הדרך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם. כמה ארוכה היא הדרך, אני נופל וקם בראש מורם. אומרים שהבא ברק מיליון אחד, אומרים שאין סיכוי שהשמש עוד תזרח עליי, הם אומרים שאני אפול, אומרים שאני אבד, אומרים שהשער לבד. לא, מה אפול? אני בא לקפוץ לעבור אותך, את אומרת לי שאני אפול. אומרים שאני לא מתאים לחיים, כי אין לי רצון לזהה, ויהלומים אין קלפים אחרים. לא, אין לך חברה שקורת, אתה יודע, מקום אני לא מחפשים להקים. לא, די. יכול לקרות לך משהו. חביבו, הוא עבר מעליי. תחזור בחזרה. זה מזל לא טוב. זה מזל לא טוב. אני חוזר. נתקע קצת. לא, די, תחזור בחזרה. עזרת. לך לשם. לך לשם. חברים, אני בא.